נציב יום איילה בת אריאלה לכל הישועות, לסיעתה דשמיה, לפרנסה בשפע, לחוכמה, בינה ודעת, וזיווג הגון במהרה, אמן. ויגש, וישק לו, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. ראשית יש לנו להבין מהו עניין ברכה, ואיך ברכה חלה על המתברך. ועוד, הלא בכוונה תלוי הדבר. אז איך שייך התעיה? אם אני מתכוון לברך את עשיו, אם מתעה אותי יעקב ובא, ואני מתכוון לברך את עשיו, איך חלה הברכה על יעקב? הרי בוודאי צריכה לחול רק על זה שהתכוון לו המברך. ואם תמצא לומר שחלה אפילו באופן זה, שאם ברכת והתכוונת למישהו אחר ובכל אופן זה יחול, עדיין עלינו לשאול, אז מדוע סיבבו מן השמיים שיעקב ייטול את הברכות על ידי הערמה ולא באופן ישיר? למה לא יודיעו מן השמיים ליצחק תברך את יעקב? ועוד, איך יכול יצחק לאהוב את עשיו? ויאהב יצחק את עשיו, כי צייד בפיו. מה, הוא לא ידע בכלל מרשעתו? את הקושייה הזו הקשו בזוהר הקדוש, פרשת תולדות, קוף למתת, ואמרו, הלא יצחק היה נביא, ושכינה עמו תמיד, איך לא הרגיש ברשעת עשיו? מתרץ הזוהר הקדוש, מן השמיים העלימו ממנו את מעשה עשיו, כדי שיתברך יעקב שלא מדעתו של יצחק, באופן כזה שהוא יחשוב שהוא מברך את עשיו ובעצם מברך את יעקב, שהברכה תהיה שלא מדעתו של יצחק, אלא הברכה תהיה מדעתו של הקדוש ברוך הוא או מדעת השכינה. וצריך עיון, אם השכינה ברכה את יעקב, אז מה הצורך בכלל ביצחק? ועוד, מה הפירוש שהשכינה מברכת? אז אם נעיין בילקוט שמעוני, פרשת תולדות, כתוב שם, כיוון שראה רשעים עומדים ממנו, חשב שעשיו עומד לפניו. זאת אומרת, כשעמד יעקב מול יצחק, הוא ראה שעתידים רשעים לעמוד ממנו, ממי? מיעקב. אז הוא חשב שמי עומד? עשיו. מכאן לפי הילקוט, שידע מרשעת עשיו. למה? כי היה ברור לו שצריכים לקבל את הברכה. למה? בגלל שעתידים לעמוד ממנו רשעים. אבל לפי דברי הזוהר, הוא לא ידע את מעשיו. אמרנו שהזוהר אומר שמן השמיים העלימו ממנו את מעשה עשיו. איך יסתדר עכשיו הילקוט שמעוני עם הזוהר? מצד שהוא הרגיש שיוצאים ממנו רשעים, כמו משיטה ויקום איש צרורות, ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו, אז הוא הבין שצריך לברך. ועוד תמוע, מובא בילקוט שברך אותו דווקא מצד הרשעים שעומדים ממנו.
ככתוב וירח את ריח בגדיו ויברכהו, בגלל שהוא הריח את ריח בגדיו ויברכהו. אומר הילקוט, ריח בוגדיו כגון יוסף משיטה ויקום איש צרורות. זה כבר אמרנו פעם דרשות שלמות, לא נחזור. והם היו בוגדים ורשעים גמורים, ובסוף מתו מתוך תשובה גדולה. משמע שכיוון יצחק בברכותיו לצד החטא ולא לצד הקדושה, שדווקא ריח בוגדיו עורר אותו לברכו ויברכהו. בדברים האלה צריכים בירור, למה הוא כיוון דווקא לברך לצד החטא ולא לצד הקדושה. אז נחזור מהתחלה, מה זה ברכה? הברכה היא כמו גדר התפילה, שהמברך מכיר שהברכה וההשפעה לא תבונה אלא מעת השם יתברך. כמו המתפלל, אדם שמתפלל לשם, אז הוא יודע שכל הברכה וההשפעה באה מעת השם יתברך למטה. מכוח התפילה ניתן להוריד שפע מהעולם העליון, מהשם, למטה. גם המתברך, המברך, כשהוא מברך, זה גדר של תפילה. הוא מכיר, המברך, שהברכה וההשפעה לא תבונה אלא מעת השם יתברך. ועל ידי ההכרה זו, הוא המברך, מתדבק אל השם יתברך שהוא מקור הברכה, כי הוא יודע שהוא רק כלי שרת, הוא רק צינור של שפע שדרכו יורד הכל, כמו ברכת כהנים. הם לא מברכים, ואני אברכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רק צינורות שפע, דרככם אני מעביר. ואם השם יתברך יקיים את ברכתו של המברך, מה יקרה? אז המברך יתעלה בהכרת חסדי השם. המברך יתעלה, הצדיק המברך יתעלה יותר שרואה שברכתו נתקיימה, אז זה מדבק אותו יותר לשם. באופן זה אפשר שתועיל הברכה שישיג את אשר חסר לו, כי זכות גדולה היא לא שנעשה כלי להתעלות הצדיק. זאת אומרת, באופן כזה אפשר שתועיל הברכה לטובת הצדיק, שתועיל למתברך להשלים את מה שחסר לו, כי זו זכות גדולה לו, למתברך, שהוא נעשה כלי להתעלות הצדיק. שמעתם? הקדוש ברוך הוא שולח אנשים להתברך בשביל שיתעלם ברך, שיקנה עוד מעלות, עוד דבקות בשם יתברך. אז מצאנו שתי דרכים להשפעה טובה בעולם הזה. אחת, שמשפיעים טובות לצדיק שעבודתו לשם שמיים, כדי שיהיו לו כלים להרבות עוד מצוות ומעשים טובים לשמן, זה דרך אחת. ויש עוד דרך, שמשפיעים טובות העולם הזה למי שיש לו זכות של מצוות חיצוניות, אשר על כן מקבל שכר חיצוני בעולם הזה. נותנים לו בעולם הזה טובות של העולם הזה, בגלל שהמצוות שלו חיצוניות, זכות המצוות שלו חיצונית, לכן הוא מקבל שכר חיצוני. אך אם נמצא בו ניצוץ טוב, אפשר שהוא ישתמש בטובות ההן שהוא קיבל בעולם הזה כדי להמשיך במעשיו הטובים ולהוסיף בהם ועליהם,
ואף שהם עדיין לא לשמע, כי זה חיצוני, מכל מקום אפשר שיגיע על ידם לתשובה ולדרגה פנימית של לשמה. לכן נותנים לו את השפע הזה, לעזור לו, שלא יחסר לו כדי שהוא יוכל לעבוד, לא באופן חיצוני אלא לשמה. אך אם אין בו ניצוץ חי, שהוא יגיע לשמה, נמצא שהטובות ההן בסוף יהיו לרעתו. כי אז משלמים לו רק את שכר מצוותיו החיצוניות בעולם הזה, ואין לו שכר לעולם הבא כלום, כי הוא קיבל כבר בעולם הזה. נחזור ליצחק. יצחק אבינו, עליו השלום, היה מידתו מידת הדין. לפי נקודת הראייה של מידת הדין, אין ראוי לתת סייעתא דשמיא לצדיק פנימי. צדיק פנימי פירושו שפנימיותו הוא צדיק אמיתי, לא עושה מעשים של חיצוניות, לא לשם נגיעות, עושה לשם שמיים. הוא לא צריך לקבל סייעתא דשמיא, לפי מידת הדין, לפי הבנתו של יצחק אבינו. למה? כי סייעתא דשמיא זה בחינה של רחמים וצדקה. שהשם מסייע. למה שיסייע לך? על פי דין אתה צריך לעבוד את השם. אתה לא צריך לקבל סיוע. אתה צריך לעבוד בתנאים שיש בך או יש לך. זהו. זה על פי דין. אם נותנים לך סיוע מן השמיים, אז זה רחמים. זה צדקה. ומצד הדין, יש לצדיק לזכות בדין מתוקף בחירתו העצמית, בלי שום סיועים מבחוץ. ומה שזוכים יותר בדין, על ידי זה שאתה מקיים את מה שצריך על פי דין בלי שום סיוע, מתקרבים יותר לתכלית, שהתכלית של כל הבריאה זה לא להנות נהמה דחיסופה, לא לאכול לחם חינם, לחם שיש בו בושה, שעזרו לך. אתם מכירים את האנשים שלפעמים הם עושים איזה משהו, ובא מישהו, אל תעזור לי, אל תעזור לי, אל תעזור לי, אני מסתדר, מסתדר, אל תעזור לי. הוא רוצה על פי הדין, אני מסתדר לבד, אני לא יודע, בלי עזרה. ואם מניעת טובות העולם הזה, תקשה עליו את דרכו, תשמע, זה קשה, אני לא מקבל סיוע מהשמיים, לא כלום, אני חי בצמצום, אין לי כלום, אני זה, אני בודד, אני עלוב, אני לא מתייחסים אליי, ואני... אז מה בכך? אז מה בכך? על פי הדין, מה בכך? אדרבה, שיהיה בגלות, שיסבול, צער, עינוי, ויזכה את הזכויות בדין. זה על פי הדין. על פי הדין. כך היה מבטו של יצחק אבינו עליו השלום, כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, יצחק טבע ייסורין. הוא רוצה כלי לעבודת הבורא, איזה ייסורין. בחר בעבודה דווקא מתוך קושי ומתוך סבל, כי בזה יוכל להגיע למעלות גדולות בגבורה, ובהתבטלות בעבודתו לשם יתברך. גם יעקב אבינו עליו השלום בחר בעבודה מצד הדין. איפה אנחנו למדים? ככתוב, היה אדוני לי לאלוהים. אני רוצה שהשם שהוא מידת הרחמים יהיה לי לאלוהים מידת הדין. אני לא רוצה הנחות. בלי הנחות, בלי טובות, בלי חסדים, בלי צדקות, בלי כלום. רוצה לעבוד השם במידת אלוהים. הוא ביקש להגיע לדרגה שיקבל הכל בדין, רק מה שמגיע על פי דין. לפי מבט זה של יצחק אבינו, מי ראוי לקבל סייעתא דשמיא? רק מישהו חיצוני ולא פנימי. מישהו פנימי, עובד לשם שמיים, לא מגיע לו שום כלים. מישהו חיצוני,
הוא עוד לא יכול להגיע לנקודה הפנימית לעבוד את השם, צריך לסייע לו, לתת לו כלים שיעזרו לו, שיוכל להגיע, ובסוף יגיע לתשובה שלמה. אז זה ההכרה וההבנה של יצחק אבינו, שמידתו הייתה דין וגבורה. והנה, יצחק אבינו עליו השלום, ידע שעשיו היה חיצוני, ממש כמו שאמר הילקוט, וירח את ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו, ויברכהו. למה הוא ברך אותו? בגלל שהוא הריח כביכול את הבוגדים שעתידים לצאת ממנו. והוא מה סובר? שרק חיצוני צריך לקבל. אז הוא ידע שעשיו חיצוני. לכן הוא רצה לברך אותו, לתת לו כלים. אבל הוא לא ידע, כמו שאומר הזוהר, שהוא התמכר לרע כל כך, עד שהעמיד כל ניצוץ טוב שבו, ונעשה שר שלו, הסמך מהם, השטן, מלאך המוות, הפך להיות התוכן הפנימי של עשיו, שאין בו שום ניצוץ של טוב. את זה העלימו לו מן השמיים, כמו שאומר הזוהר. לכן כתוב שהוא לא הכירו. מה לא הכירו? לא הכירו עד כדי כך. ידע שהוא חיצוני, כמו שאומר הילקוט, אבל לא ידע שבתוכנו אין סיכוי, גם אם תיתן לו ברכה, זה ילך הכל לאבדון. למה? כי זה לא יהיו כלים שיסייעו לו, כי אין בו ניצוץ טוב. זה מה שנזכר בזוהר, שהוא לא ידע מה עשה. עכשיו מבואר למה רצה לברך את עשיו ולא את יעקב. כי הכיר שיעקב הוא צדיק פנימי. ולפי דעתו דווקא מפני זה לא ראוי לתת לו ברכות. כי ברכות זה סיוע חיצוני. זה צדקה, זה רחמים. וראוי שיעקב יעבוד במידת הדין. אך כיוון שהוא חשב את עשיו ללוחם, למתלבט, כדי להתגבר על התכונות הרעות, ראה צורך לברך אותו דווקא לסייע לו בדרך עבודתו. לכן כתוב, ויאהב יצחק את עשיו, כי אהבה היא תולדת נתינה. כשאדם אוהב, פירושו הוא נותן, את כל כולו הוא נותן לשני. אבל שימו לב, כתוב היאהב יצחק את עשיו, ורבקה אוהבת את יעקב. למה פה כתוב ויאהב, ופה כתוב אוהבת? אז מפרשים ככה, ויאהב מראה לו אהבה. כל הזמן מראה לו אהבה, נתינה, נתינה, נתינה. לשון נפעיל, ויאהב. לא אוהב בעצם. רבקה אוהבת את יעקב. בעצם היא אוהבת אותו. לא עושה פעולות של ויאהב להאהיב ולהראות לו ולתת לו ושאני אוהבת. אוהבת ממש. אבל אצל יצחק זה ויאהב. כאילו נותן לו, נותן לו, נותן לו בשביל שיוכל להתגבר על המלחמות הפנימיות שיש לו. ותמיד היה נותן סיוע לעשיו, היה מקרב אותו, ומחבב אותו מאוד, ולא עוד, אלא שלפי דעתו היה רואה בעשיו, את אותו אופן של עבודה שמילא תוכן חייו שלו, של יצחק, עבודה של להתגבר תמיד על קשיים פנימיים, ועל כן היה אוהב אותו ביותר, הוא היה רואה אותו, את המלחמות שהיה לעשיו, מכיר ברשעו, בחיצוניותו, לא עד כדי כך שאין בו ניצוץ, זה הסתירו ממנו. כי אם כן אין טעם לברך אותו, כי הוא השתמש בברכות רק לרעה. אבל הוא ראה אותו נלחם ומתגבר, ונלחם ומתגבר, ופתאום הוא יציאות כאלה, איך מעשרים את התבן, את המלח, את זה. אז הוא רצה לתמוך אותו בברכה. ועל זה נאמר, כל זנה רחים לזנה. כל מין אוהב את המין שלו. לכן יצחק שהיה תמיד עובד על התגברות, על כל הניסיונות,
וראה שגם הוא יש לו מלחמות פנימיות והוא רוצה להתגבר, אז הוא תמך אותו, כי כל מין אוהב את מינו. כבר כתבנו שהברכה מועילה מצד שהמתברך נעשה כלי לעלייתו הרוחנית של המברך, הבאה מתוך ברכתו. המתברך, פלוני שמתברך, הוא כלי להעלות את הצדיק המברך אותו על ידי הברכה. יוצא שהברכה היא עבודה פנימית. הברכה היא עבודה פנימית. וברכת יצחק, אבינו עליו השלום, מתקיימת הרי לכל דורות עולם. שפע שיורד לא חוזר. לא הייתה אפשרית, אלא בעבודה גדולה מאוד. וברור שהניסיון הוא גדול כרוך בה. מה היה הניסיון של יצחק בזה? תשמעו עכשיו דבר מדהים מדהים. באור העניין הוא כך. לפי מידתו, היה מבין שעשיו הוא ראוי לברכה. כשבא יעקב לפניו, הוא הסתפק. יעקב אבינו הסתפק. אמר הכל, כל יעקב. והספק נולד, כי הרגיש בקול של יעקב דרגה ברורה של פנימיות, לא בגלל שהוא זיית הצלילים. הוא הרגיש בקול של יעקב דרגה ברורה של פנימיות שלא הכיר עד עכשיו בעשיו. איך מדבר יעקב? איך מדבר עשיו? והוא מכיר בקול שזה משהו אחר לגמרי. אבל הוא אמר לו, גשנה ועמושך בני, אני רוצה לגעת לראות, כי הכל כל יעקב, אבל הוא רואה שהידיים ידי עשיו. הוא רואה שהידיים ידי עשיו. אז החוש הכי מבורר שיש לאדם, כמו שאומר אברבנאל, זה חוש המישוש. אתה חש, מרגיש. בצלילים אפשר להתבלבל, אפשר פחות או יותר לטעות גם. גם לא ברור לנו אם הקול של יעקב היה דק ושל עשיו היה עבה. לא ברור לנו. אבל לפי מה שכתוב פה, מהקול הוא שמע פה פנימיות ולא חיצוניות שהוא רגיל לשמוע אצל עשיו. אז הוא אמר לו, אני רוצה למשש אותך, לראות. ואז נשתכח אצלו הספק, כי פה הוא מרגיש ממש, מה פה ברור, הנה ידיים סעירות, כמו עשיו. וזה המבואר בילקוט, ולא הכירו. מה פירוש? בשעה שהיו רשעים עומדים ממנו, לא הכירו. זאת אומרת, הוא לא הכיר שזה יעקב. למה הוא לא הכיר אותו? יעקב צדיק. למה לא הכיר אותו? בגלל שהוא ראה שעתידים לצאת מנו רשעים, אז הוא לא הכירו. איך יצאו מיעקב רשעים? אז הוא היה בטוח שמי זה, מי עומד לפניו? עשיו, זאת אומרת עוד יותר. מעצם זה שהוא רואה שעתידים לצאת ממנו רשעים, אז זה גם דחק אותו להבין שעשיו עומד לפניו. ועל זה כתוב היברכהו. משום כך החליט לברך אותו. כי אמרנו שהוא רוצה לברך את המידה החיצונית. את מי את הרשעים. הוא מכוון את הברכה כנגד החטא ולא כנגד הקדושה. וכן פרש דברי הילקוט, פירוש דברי הילקוט. ריח בגדיו, ריח בוגדיו. משום כך חוזר הכתוב פעם שנייה ויברכהו עוד פעם. שלכן חיזק את החלטה לברך. זאת אומרת, זה לפי שיטתו הפשוטה והברורה, שראוי לברך את מי שחיצוני, מי שעתידים לצאת מנו רשעים, בשביל לתמוך אותם, לתת להם כלים וסיוע, שיוכלו עם הכלים האלה לחזור בתשובה שלמה. זהו. זה הייתה הסיבה שהוא רוצה לברך את עשיו. ועכשיו, נשתכח לו הספק, שהוא מישש אותו, והבין שכן ועוד, ראה ברוח קודשו שעתידים לצאת ממנו, ריח בגדיו, ריח בוגדיו,
עכשיו, עלינו לדעת שיצחק אבינו נעתק כל כך מן הגשמיות, שהוא היה כולו קודש. מה זה אומר? כתוב בזוהר, ודאי שכינתה אהבה דיירה אמת אדיר. ברור שאצל יצחק הייתה שכינה דרה עמו באופן קבוע ותדיר. שכינה לא עזבה אותו. האבות הם המרכבה. לא עזבה אותו השכינה. והוא לא היה מבחין עוד בין גוף זה לגוף אחר. איך הוא מבחין? לא היה אצלו הפרש בין הבן שלי לבין מישהו אחר. אלא הבחין רק במדרגות רוחניות. זה צדיק, זה רשע, לא משנה, זה בן שלי, לא בן שלי, מה זה משנה? הוא רק מרגיש מי המדרגות שעומדות לפניו, צדיק, רשע, בינוני, ככה, ככה. ועל כן, כיוון שראה במבט הפנימי שלו, בחינות החיצוניות, ריח בגדיו בוגדיו, בגלל שהוא הרגיש בזה, אז היה בדעתו לברך, כי זה מה שהייתה כוונתו, לברך את הבחינה החיצונית כדי לתמוך אותה. רק בחינות אלה הן ראויות לברכה לפי שיטתו של יצחק אבינו. אמרנו שמישהו צדיק פנימי, הוא אומר שלא צריך, לא צריך לברך אותו, לא צריך סיוע. ועל זה כתוב, היברכהו, שעלה בדעתו לברך את הבחינות האלה. אבל מה קרה פתאום? פתאום ראה רמז מן השמיים שייתן את הברכה לצד הקדושה והפנימיות. איך פתאום הוא הרגיש? ושישנה את דעתו, ושיודע שצריך לסיעתה דשמיה גם צדיק פנימי. איפה זה? ושגם הצדיק הפנימי יזכה לרחמים בעבודתו. מאיפה לומדים? 100 שקלים? מאיפה לומדים? 200 שקלים? מאיפה לומדים? 300 שקלים? מאיפה לומדים? לא יודעים זכה. כתוב, ויומר, ראה, ריח בני, כריח שדה, אשר ברכו אדוני. איפה זה כתוב? אז מה כתוב פה? אמרו ריבותינו זיכרונם לברכה שנכנס עמו ריח גן עדן. עם מי? עם יעקב אבינו. כמו שכתוב בזוהר שנכנסה עמו השכינה. לרמז לו, ליצחק, שיכוון בברכה לצד של הדרגה הפנימית ההיא. ומילה אחת מורה לנו על הניסיון הזה שהוא הרגיש בו. כמו שפרש האבן עזרא, כתוב ויומר ראה. למי? למי הוא אמר? ויומר ראה ריח בני כריח שדה. מי אמר למי? אומר האבן עזרא שיצחק אמר לליבו. ויומר ריח בני כריח שדה. אז התברר לו את מה שרומזים לו מן השמיים. עכשיו אני אקריא לכם. חכמים אמרו בבראשית רבה סמכי, אין לך דבר שריחו קשה מן השטף של עזים. אם אתה מריח שטף של עזים, אלא בשעה שנכנס יעקב אבינו אצל אביו, נכנסה עמו גן עדן. כמו שכתוב, ראה, ריח בני כריח שדה. ובשעה שנכנס עשיו אצל אביו, נכנסה עמו גהנום. זה שכתוב בזדון ויבוא קלון.
אז מצד אחד רואים כמה היה מפותח ושריח של יצחק. כי שום אדם לא הרגיש את ההבדל בין ריחו של יעקב לריחו של עשיו. ואילו יצחק הבחין בין גן עדן לבין גיהנום. רואים שהחושים של אדם בטבע מופלאים מאוד, והכוחות מגיעים מסוף העולם עד סופו, אלא האדם בעצמו מתשתשם. אבל יצחק אבינו התרומם למדרגה שחזר לדמותו הטבעית, וחושיו נפקחו במידה כזאת שהבחינו במהות של עשיו, ריח גיהנום שנלווה עמו, וביעקב חדרו מבעד לשטף עזים ריח גן עדן. וזה נפלא, נפלא הדבר. הכל נתון ברשותו של אדם. שני אחים, יעקב ועשיו, המוצא שלהם אותו אבא, אותה אמא, גדלו בבית אחד, בדרך אחידה, אותו חינוך, אחד הפכה מהותו גן עדן, ואחד הפכה מהותו גיהנום. יעקב התרומם למדרגה שבכל מקום שהלך נלווה אליו גן עדן. אפילו אורות גדיי העיזים שלבש על ידיו ועל צברו, שריח שלהם רע, התבשמו ממנו ונדף מהם ריח גן עדן. יעקב לא השתמש בטיס טיס טיס. יעקב לא יצר את ריח הגן עדן שנדף ממנו. תקשיבו עכשיו דבר מדהים. אלא הריח הזה הוא טבעי בכל אדם מתחילת בריאתו. תינוקות, איזה ריח יש להם? תינוקות. לא עם הג'ונסון, בלי ג'ונסון. וזה בא כתורשה מאדם הראשון שהושיב אותו הקדוש ברוך הוא בגן עדן. אז חכמים מדייקים ואומרים, היה צריך לומר, ריח בגדי בני, כי הריח הוא בא מהבגדים. שטף של עיזים, מאיפה בא? מהריח של הבגדים. לא נאמר כך, ראה ריח בני, הריח הוא מהבן. ריח גן עדן זה ריחם של צדיקים ומעין עולם הבא. אלא שאדם על ידי החטאים מגרש את עצמו מגן עדן, ואז נעקר רוחו, ויעקב שהיה איש תם ושלם במעשיו, חזר על דמות יצירתו הראשונה, ולכן נדף ממנו ריח גן עדן. ועשיו בדיוק הפוך. לכן יעקב כל מקום שהולך ריח גן עדן מלווה אותו, ועשיו הפוך. טוב, יצאנו רק קטע בשביל לברר את הנקודה. אז הוא הבין יצחק שרומזים לו, רומזים לו מן השמיים לברך את הנקודה הפנימית, שזה נגד מהותו, נגד הבנתו, ונגד הכרתו. ודבר זה היה ניסיון גדול עבורו, כי הרמז היה קלוש ודק, קלוש ודק, כי הוא מריח ריח גן עדן. זה לא יכול להיות מעשיו. עשיו מלווה אותו תמיד ריח גיהנום. וזה שעומד לפניו, מצד אחד הוא רואה שיש לו בוגדים, ולכן הוא רוצה לברך אותו, לתת לו סיוע חיצוני. מצד שני הוא מרגיש מן השמיים רומזים לו שהוא פנימי. למה? כי מריחים ריח גן עדן. זה רמז דק, הוא יכול לדחות אותו בקל. והיה יכול לתרץ ולדחות. אבל מצד שני עמדה דעתו, שעליה ביסס את כל חייו, שהיא מידת הגבורה, שהוא זכה לה בשלמות, והיא נובעת מהקדושה העליונה. אז היה לו ניסיון גדול ליצחק אבינו, שהוא צריך להתגבר גם על מידת הגבורה שלו, ולברך את צד הקדושה דווקא, את הפנימי. וזה נגד מה שהוא סובר, כי לכן הוא רצה לברך את עשיו דווקא, ולא את יעקב. כי יעקב מה צריך ברכה?
הוא חייב לעבוד את השם מצד הדין, כמו שיעקב באמת רצה, והיה אדוני לי לאלוהים. אבל למרות שהוא הכיר בהכרה גמורה שצריך לברך את מי שחיצוני, למרות זאת, מפני שהבחין שזה רצון השם, אז הוא עמד בניסיון וברך, וזה נקרא בחינת גבורה דגבורה. הוא התגבר על מידת הגבורה שבו בגבורה נוראה. עכשיו התבארו לנו דברי הזוהר הקדוש. למה לא גילתה השכינה ליצחק שעשיו הוא רשע גמור? ונפטר כל הפרשה וכל התסבוכת וכל זה, מה כל היום נפטר? וכתבו שם, בהכי הצטריך, היה צריך לא לגלות לו, כדי שיתברך יעקב, בלא דעתה, מבלי ידיעתו, ומבלי רצונו של יצחק, נגד שיטתו. בדעת דשכינתה, לפי דעת השכינה, זה הרמז שרמזה לו השכינה. אמרנו שהברכות בסוף הן מלמעלה. אבל הרמז היה על ידי השכינה, שהוא הריח את הריח, שהשכינה נכנסה עם יעקב. אז היא רמזה לו, ריח גן עדן. יש פה מישהו פנימי. צריך לברך את הפנימי. וזה מבואר לעיל גם לפי דברי הילקוט. בתחילה הוא ראה צד חיצוניות ביעקב, מפאת הדורות העתידים לבוא אלה בוגדיו. וביקש לברך את הבחינה הזאת, לכן כתוב ויברכהו, ולא מפרטים לנו את הברכה. עד שנרמז לו מן השמיים לברך את צד הטוב, זה שכתוב ראה, ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני. זה השם רוצה לברך. אשר ברכו אדוני. ברכו אדוני, מה זה? סייעתא דשמיא, רחמים. לא אלוהים מידת הדין. ברכו אדוני. ופרש רש"י, גן עדן, שזה דרגה פנימית. ולבסוף הסכים לברך גם דרגת הפנימית, ועמד יצחק בניסיון. עמד יצחק בניסיון. האמת היא שיעקב אבינו כלל שתי הבחינות שנתגלו בזרעו. הבחינה הפנימית הטהורה וגם הבחינה החיצונית של העבודה. שיתלבט הניצוץ הטוב, שיתבלץ לך הניצוץ הטוב אל ניצחונו, מתוך עוצם הרע וההסתר. זאת אומרת, צריך שיהיה בו גם את המלחמה הזאת ללחם כל הזמן עם הרע וההסתר. ומהכוונה הראשונה של יצחק, חלה גם ברכה זו עליהם. אז זאת אומרת, כיוון שהוא רצה בהתחלה לברך לעשיו, בגלל החיצוניות שבו, כי זו המטרה שלו לתת כלים לסייע לפושעים, אז לכן נאמר עלינו שאפילו רקנין שביך מלאים מצוות כרימון. כל זה מכוח ברכתו של יצחק שרצה לברך לעשיו בגלל החיצוניות. לברך את הרקנין שהם לא עושים לשם שמיים. שיהיו מלאים מצוות כרימון. וכמו העניין של יוסף משיטה וחבריו שחזרו בתשובה עמוקה אחרי שנטמעו בתהום של הטומאה. כל זה מועין מברכתו של יצחק שרצה לברך את עשיו, את הבחינה של עשיו שהיא בחינת חיצוניות. אבל העיקר בסוף נתקיימה ברכה על דעת השכינה. לברך את הפנימיות.
שגם צדיק גדול יזכה לסייעתא דשמיא תדירית בעבודתו. מרא סייעא, שיהיה בחינה שהקדוש ברוך הוא מסייע לו. גברא דמרא סייעא, גם הוא צריך סיוע מן השמיים. ועל זה נאמר, ראה שאין העולם מתקיים במידת, ראה שאין העולם מתקיים במידת הדין, עמד ושיתף בה מידת הרחמים. אז כולם צריכים סיוע מן השמיים. גם מי שעושה לשם שמיים, ככל שירבו לו כלים, יעשה יותר לשם שמיים. וגם מי שלא עושה לשם שמיים, נותנים לו כלים שיהיה לו קל לעבוד את הבורא בסוף לשם שמיים. רק מי שאין בו ניצוץ טוב כלל כמו עשיו, אז זה הופך להיות שגם הסיוע שהוא קיבל והכלים והעושר והכבוד והשררה וכל מה שהוא קיבל, זה שכרו בעולם הזה והוא ריקן לעולם הבא. דברים מדהימים בהבנת הדברים. למה רצה? האם הכיר בו? לא הכיר בו? למה הסתירו? למה שכינה מברכת? איך זה עובד? מה קרה פה? למדנו דברים עצומים. מי אמר את המאמר הזה? הרב דסלר, המכתב מאליהו. הרב שח אמר עליו שהוא גאון השכל. השכל שלו היה משהו לעילה ולעילה. הרב דסלר, זכותו תגן עלינו, אמן. רבי יוחנן יאמר הקדוש שאומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח. ירבו להם תורה ומצוות שנאמור, ונאמר סמן סביבו, יחדיל תורה ויאדיר.